לא, תודה. חינם, כוסברה טובה. בסדר. אתה יודע מה? יאללה, סבבה, תביא קצת. חצי, אבל לא הכל. חצי. פרסם אותנו במצלמה. יאללה, נפרסם אתכם. מה, אתם מחלקים ככה ברד לכולם? כל שעובר? עולה כסף, מה פתאום, נשלם? מה, אין כזה דבר, יש לי פה כסף. חצי כוס. חצי כוס שלם עליה. הוא הביא לי כוסים. כמה זה עולה? אני משלם, לא אין כזה דבר. לא, מה פתאום. חינם. אני רוצה לשלם, מה? כך, כמה זה עולה? 2 שקל. לא, כמה זה באמת עולה? 2 שקל, כן. יאללה, אחלה. איפה מזינים את הקש? הנה, שהכל נהיה דומה. תודה רבה. אחלה יום. מגניב, ברד ירד בזרום ספרד. גם אם יוצאים מחינם, אני משלם, לא יודע, אני שונא מתנות יחיה. תמיד תהיו מהנותנים ולא מהמקבלים. תקשיבו, זה בא לי טוב, ברוך השם.